לוי. וויטי עם חסימה נהדרת, ועכשיו טל דן מקבל את בלאט שם. נס ציונה מצפים ממנו, הנה בא פיק אנד רול, לימונד וויטי, ואיך זה יסתיים? בשתי נקודות, ועבירה אפילו. אז זה מתחיל טוב עבור ג'ף וויטי. וויטי במשחק הקודם קלה 9, עם 13 ריבאונדים ו3 חסימות. סגב לווטרס, מנסה להוציא עבירה, וסגב, איזה בלוק גדול של וויטי. עוד לא חורף, אבל הוציאו את המטריות. בלוק גדול. נסיון על ההתקפה, ברגות כבר הכנסת כדור פנימה, והנה הנקודות. למה אמרנו שהוא רק... מהידיים של וויטי. פיק אנד רול, לא חילוף, לא אל פרי קאבר, ובטח שלא עזרה של אף אחד מהצדדים. בלק רוצה את הכדור שם, היה שם מיסמץ', בלק עם רביב לימונד, אבל הוא לא קיבל. נסיונה תנצל את זה עכשיו עם הלואל, שמשיג את השתיים שלו. לוקח שני כדורים חוזרים בהתקפה, ונעשה פעם שלישית! הופך את זה לנקודות! זה הולך לטל דן, סירה קצת מסוכנת, אבל וויטי קולט את זה, וחיפה בינתיים נראית לא מוכנה ליריבה הזאת. זהו גוט, היחיד שקלה פה שלשה במחצית הראשונה, בינתיים וויטי לשמיים, איזה אסיסט יפה! פתיחה טובה לנס ציונה, 6-1. בן שימול, וויטי חוסם אותו בדיוק הנקודה שהזכרנו הרגע, פסק זמן יבוא מיד אם לימונד ישלים את השתיים. שולטבואן מאמר על חטיפה, וויטי יכול להעניש בוודאי במסירה יעילה. והנה הוא מקבל בחזרה, פישר, שואל קרבות ותיק, ברגע שהוא ראה שם. פליישר חזר במקומו, בינתיים איזה אליוב של וויטי מהחסימה, מקבל כדור מגוט. גלבוע רייט הצליח קצת להתאושש. גרשון הולך את הבאג'ף, וויטי מוריד את הכדור. הולוול יוצא למתפרצת, והולוול עושה עבירת תוקף. 2-10 מהשדה בסך הכל. שוב דן, פנימה לוויטי עם האליוב. דן, עם קוק, מחזיר את זה לדן, עוד מסירה לוויטי! פעם שנייה ברציפות שהצמד דן את וויטי. פישר, ריקודים, ריקודים, איזו מסירה גדולה, פישר, באמת קוסם כדורסל אלה. אף אחד לא לוחץ את הכדור, היחידי שמנסה זה ברודיון. פישר, ניסה לאתר שם את וויטי, דיברנו על הרקוד שלו, וויטי בניסיון שני, שם את השתיים ויש גם עבירה. משהו ברקוד מאוד מפריע לי בטיפולי הפיק אנד רול, קבוצות משחקות עליו. 12 נקודות למרקוס פוסטר עד כה. דן מקפיץ את זה לוויטי, וויטי עם נקודות ראשונות במשחק. עם החסימה מתגלגלת פנימה, מקבל את זה לדן, עובדים על דלגדו. לא, כמה אופציות היו למסור לוויזי שם, כי וויזי מיד התגלגל. וויליאמס מדייק פעמיים, לימונד בצד השני, מוריד את זה לוויטי! שנפרק את הטבעה. אין סרט שכל פיק אנד רול זה דאנק של וויטי. בוא נראה מי פישל פה. טוב, הלך מלמטה, לא עיכב אותו לטביוס וויליאמס. הצד הנגדי בכלל לא תייג את החותך. זה תומר גינת. מה יש לך ללכת לפינה? בוא, אני איתך פה כי יפסקו פיק אנד רול על וויטי כל הלילה. מה עכשיו פה אתם יודעים מה יצילו? עודד. שחקנים שלו לקבוצה, את המחשבה ש... באשדוד נעשו הכל כדי לשרוד כאן. פישר מרחוק לשלושה, פישר מדייק, והנה יתרון של 8. אייקו פייבו כאן לידי, ימתין כנראה לרבע השני כדי להיכנס. בינתיים דן הוציא את זה להולוול, עוד מסירה נהדרת לוויטי שמסיים עם דנק על הפרצוף של צופן משה. דן זה לוויטי עם הידיים הארוכות, מגיע לכדור, עושה את הסיבוב. כיף וויטי, מהלך יפה מאוד. נקודות ראשונות לערב. אין שם עבירת חצי, הכדור של קולמנארס, חסימה של וויטי. ובואו נרגע קצת. משהו טיפה משתחרר בנס ציונה בדקות האחרונות. וואו, זה וויטי, זה ג'ף וויטי.
בצד השני הולוול, יש לו את קוק מצד ימין, הולוול עושה את הדבר הנכון ומרוויח גם את ה-N1. גם שחקנים אחרים, ופה וויזי נשאר בתוך תחומי חצי המגרש. דן עכשיו עם הכדור הנהדר הזה לוויטי, טל דן, משחק מעולה. הנה הדברים שטל דן עושה ויודע להפעיל את וויטי. חייל וויטי נחמד לשחק עם טל דן, יצאנו לדבר שנה בחמישיות עם אותה. עכשיו מוציא את זה לאדם בעמדה נוחה יותר, שזהו גולן גוט. גוט מכניס את זה לוויטי! סלווה עבירה. גוט מזהה אותו יפה שם. העבירה היא לחובתו של יפתח זיו. זה חוזר לזיו. שלוש שניות, שתי שניות. שנייה האחרונה, הם לא יספיקו, גם הלך הכדור. נסיונה תנסה לעשות כאן נקודות מהירות עם גולן גוט, שמוציא את זה לפישר, שזורק וקולע. והוא נסיונה. לימונן, לוויטי, עוד מסירה לדוקוטו! ככה עושים סל שדה ראשון! נסיון אש, עידן אלבר, אז הנה הפיק אנד רול הזה עם וויטי, מכריח את לימון אלבין להתחייב לכיוון של וויטי, ומשם זה מאוד קל. קוק, עובר את תומאס, קוק עם הקרס מחתית, וויטי בטח כן, וקובע את תוצאת המחצית הראשונה, התוצאה לא מחמיאה מבחינת של נסיונה. יש פה עניינים משפטיים עוד בין הקבוצות ובין השחקן שמתנהלים, בינתיים מדר לוקח את לימונד, אבל נתקל בוויטי מתחת לסל. וקצת פחות משתי דקות על הפרקט. גוט, ללימונד, נותן לוויטי, והנה וויטי! עכשיו מטביע את זה כבר. גוט באתר את וויטי. פישר! עם הבאזר של שון ה-24, קורי פישר. הכדור הזה נשאר חי, פטרוסלי, טיילור ברון, איזה בלגן על המגרש כרגע, פישר, מה הוא ניסה לעשות? למזלו לטוקוטו יש ידיים של תמנון